היי, אני אורלי, נשואה ואימא ל4 ילדים מדהימים. אני מלווה משפחות לשקט נפשי, ללא רגשות אשמה ולקשר טוב עם הילדים שלהם. על ידי ליווי אישי להורים וטיפול רגשי לילד, ושילוב בדיקת שריר בשיטת מוח אחד. כל כך הרבה פעמים אני זוכרת שביקשתי מהילדים שלי לסדר את הבית, והרגשתי שהקול שלי לא נשמע, פשוט אוויר. לא רק שהצעקות לא עזרו, הם גם הובילו אותי לרגשות אשמה. אני זוכרת שיום אחד הרגשתי שאין לי טעם אפילו לדבר עם הילדים, כי הם גם ככה לא יקשיבו לי. ואז הגעתי לבעלי בבכי, והחלטתי שאני רוצה לקבל כלים בכדי להיות האמא שתמיד חלמתי. וזה מה שהוביל אותי ללמוד הנחיית הורים וטיפול רגשי לילדים ולנוער. במשך שנה פיתחתי שיטה ייחודית בשם דיאדי, הורה וילד, משולב בשיטת מוח אחד. ועזרתי לעשרות משפחות שהיו אצלי בליווי אישי, לחיבור עמוק ואוהב עם הילדים שלהם. והם הצליחו לשנות את האווירה בבית ולהאיר את הבית שלהם. אז אם את מרגישה שנמאס לך ממאבקי הכוח עם הילדים שלך, אם את מרגישה שרק כשאת צועקת שומעים אותך ונמאס לך כבר מרגשות האשמה, ואת רוצה להוביל את הבית שלך לקשר חזק ואוהב עם הילדים שלך, לאווירה טובה בבית ולהיות האמא שתמיד חלמת, אני מזמינה אותך אליי לקליניקה לפגישת אפיון, כאשר כבר אחרי הפגישה תצאו עם תוכנית עבודה לבית, ללא עלות וללא התחייבות. מחכה לך.